טוב, מה שעשינו בשיעור האחרון זה לחקור מקסימום ומינימום של פונקציה ריבועית. זאת אומרת x בריבוע ועוד xy ועוד y בריבוע אם מקדמים. מה שאנחנו רוצים לעשות עכשיו זה לעשות אותו דבר לפונקציה כללית. וקודם כל הגדרה. יש לכם פונקציה fxy נקודה מסוימת נקראת מקסימום מקומי של f. אני רוצה להגדיר מה זה מקסימום מקומי. ובכן, מקסימום מקומי זה נקודה שאם היא מסתכלת סביבה, היא מרגישה מלכה, זאת אומרת, היא מרגישה הכי גדולה. אבל היא לא צריכה להרחיק ללכת. נגיד, בואו ניקח את הר התבור. אם אתם נמצאים על הפסגה של הר התבור, אתם מרגישים שאתם במקסימום מקומי. זאת אומרת, שבסביבה הקרובה שלכם אתם הכי גבוהים. הר התבור הוא לא הכי גבוה בעולם, אבל מי שנמצא במקום ההוא מרוצה שהוא הגיע לפסגה. איך נגדיר את זה בצורה מתמטית? אני רוצה להגיד שהנקודה, בואו נכתוב את זה ככה, F בנקודה הזאת גדולה מ-F בנקודות אחרות, לכל נקודה, אבל לא לכל נקודה בעולם כולו, אלא מה אני צריך? בסביבה. מה זה אומר בסביבה? זאת אומרת, אם אתם בהר תבור, אם תעשו נגיד מעגל סביבכם ברדיוס 5 קילומטר, אז אתם הכי גבוהים, אני מקווה, אני לא יודע שם את הגיאוגרפיה. ברדיוס 300 מטר, אתם בוודאי הכי גבוהים. זאת אומרת, באיזושהי סביבה מסוימת, של x0 y0. מה זה סביבה? סביבה יכולה להיות סביבה עיגולית או סביבה ריבועית, אמרנו שזה אותו דבר, כן? כל סביבה ריבועית מכילה סביבה עיגולית ולהפך. כלומר, אם יש לכם את הנקודה הזאת x0 y0, קיימת סביבה, בואו נגיד עיגולית, סביבה, איך נראית סביבה עיגולית? XY, שהמרחק שלה מאיזשהו אפסילון, המרחק שלה נגיד בריבוע קטן מאפסילון, המרחק בריבוע קטן מאפסילון בריבוע, זאת אומרת ברדיוס אפסילון מסוים, שבה לכל xy, הפונקציה בנקודות האלה כאן יותר קטנה מזאת. יכול להיות שאם תתרחקו עוד הרבה, אז יהיה לכם נקודה שבה הפונקציה עלתה יותר. אבל אם בסביבה הזאת זה נראה ככה, נקודה כאן היא הכי גבוהה, אז אתם מרוצים, זה נקרא מקסימום מקומי. אוקיי? עכשיו אני רוצה לראות, לדעת, מהו תנאי למקסימום מקומי. ובכן, במקסימום מקומי, מהסיבה שאמרנו קודם, הגרדיאנט של F שווה ל-0, כלומר הנקודה היא קריטית. אבל זה לא תנאי מספיק, זאת אומרת, לא כל פעם שיש לכם נקודה קריטית זה מקסימום מקומי או מינימום מקומי, ומה שאנחנו רוצים לדעת זה מתי זה מקסימום ומתי זה מינימום. אז בואו נכתוב את המשפט. והמשפט אומר ככה. תהיה F פונקציה דיפרנציאבילית של שני משתנים. ואני דורש יותר.
אני דורש שהנגזרות השניות תהיינה רציפות. זה איזשהו תנאי חזק, אבל כל הפונקציות שאתם מכירים, שהן לא מומצאות במיוחד בשביל לעשות צרות, הן כאלה. כן, אם אתם לוקחים סתם x בריבוע סינוס y, זה מקיים את זה. ותהה x0, y0, נקודה קריטית. כלומר, df ל-dx באותה נקודה, שווה ל-df ל-dy באותה נקודה שווה ל-0. עכשיו בואו נתבונן במטריצה הזאת. אני שם, זה מטריצה של 2 על 2. אני שם כאן את הנגזרת השנייה לפי x בריבוע. אני שם כאן את הנגזרת השנייה לפי y בריבוע. כמובן באותה נקודה. יש למישהו ניחוש מה אני אשים כאן? נגזרת מעורבת. d2f ל-dx dy. באותה נקודה, וכאן אם אתם רוצים זה בסדר הפוך, אבל זה אותו דבר. d2f ל-dx dy. כתבתי כאן כאילו זה דטרמיננט, אבל באמת מה שעניין אותי זה באמת הדטרמיננט. אוקיי? עכשיו בואו נגיד לכם את החוק בעל פה קודם. אם אתם רוצים שזה יהיה מקסימום, אז צריכים להתקיים שני תנאים. אחד זה שהדטרמיננט הזה יהיה חיובי. זה בדיוק מה שהיה במקרה של פונקציה ריבועית. אתם זוכרים, גם שם היה דטרמיננט ורצינו שהוא יהיה חיובי. הדטרמיננט הזה צריך להיות חיובי. ואולי אתם זוכרים מה עוד היה שם התנאי? הביטויים אל האלכסון היו צריכים להיות חיוביים. זה חיובי וזה חיובי. הם שווי סימן, אם הדטרמיננט חיובי, אז הם שווי סימן. מי שלא רואה את זה, תכף נראה את זה. הדטרמיננט זה כפול זה מינוס המכפלה של שני אלה, אבל שני אלה שווים. זאת אומרת, זה כפול זה מינוס ריבוע. אם אתם רוצים שזה יהיה חיובי, זה כפול זה צריך להיות חיובי, כי המינוס ריבוע לא יציל אתכם בשביל לעשות אתכם חיוביים. אוקיי, אז עוד פעם. אם הדטרמיננט חיובי ואלה חיוביים, אז זה מקסימום, לא, סליחה, אז זה מינימום, זה כמו שהיה במקרה ריבועי. אם שני אלה חיוביים והדטרמיננט חיובי, אז זה מינימום. אם הדטרמיננט חיובי ושני אלה שליליים, אז זה מקסימום. אם הדטרמיננט שלילי, אז זה עוקף. אוקיי? אם הדטרמיננט הוא 0, אז אי אפשר לדעת. בדיוק כמו במשתנה 1, כשהנגזרת השנייה. הרי זה מתאים לנגזרת השנייה, לבדוק נגזרת שנייה במשתנה 1. אוקיי? אז אם הנגזרת השנייה היא 0, לא יודעים. גם כאן, אם הנגזרת השנייה היא 0, אז לא יודעים. אז בואו נכתוב את כל זה. אז אם הדטרמיננט הזה, נכתוב אותו עוד פעם אחת במפורש. d2f ל-dx בריבוע, d2f ל-dy בריבוע, וכאן נגזרות מעורבות. אז אם d2f ל-dx בריבוע הוא חיובי, ואז גם d2f ל-dy בריבוע חיובי,
כן? אמרנו, אם הדטרמיננט הוא חיובי, אז שני אלה חייבים להיות שווי סימן. אוקיי? כי כאן רשום דטרמיננט כזה, נגיד. כאן נגיד מינוס 1, אז כאן יהיה גם כן מינוס 1. אם יהיה לכם כאן 3 ומינוס 5, אז הדטרמיננט בטוח שלילי. כאן יהיה מינוס 15 וכאן יהיה לכם עוד מינוס ריבוע. אם הדטרמיננט רוצה להיות חיובי, זה צריך להיות שניהם שווי סימן. אם הסימן של שניהם הוא חיובי, זאת אומרת שהפונקציה נראית עולה כזאת, אז זה מקסימום, מינימום. מה פירוש מינימום? הנקודה שבה אנחנו מסתכלים היא מינימום. בית, אם שני אלה שליליים, אז זה מקסימום. ואם הדטרמיננט, אותו דטרמיננט כאן, שלילי, אז זה נקודת עוקף. בסדר? עוקף זאת אומרת לא מקסימום ולא מינימום. יש ליד זה נקודות עם פונקציה יותר גדולה, ויש ליד זה נקודות עם פונקציה יותר קטנה. אז זהו, זה המשפט. עכשיו אנחנו צריכים להוכיח את זה, ולהפתעתכם הרבה, למעשה, כמעט הוכחנו אותו. את העבודה שעשינו בשביל פונקציה ריבועית, זו הייתה העבודה שצריך לעשות כאן בשביל ההוכחה. אז עשינו אותה. אז בואו רק נראה את זה. בואו נוכיח את זה, ואני אתן לכם קודם כל הוכחה עם טיפ-טיפה רמאות, אוקיי? כדי לפשט נרמה טיפ-טיפה ונתקן את הרמאות הזו אחר כך. מה שאני עושה זה אני מפתח את הפונקציה לטור טיילור סביב הנקודה שאני חושד בה. יש לי הרי נקודה x0y0, היא נקודה קריטית, כלומר הנגזרות החלקיות הן 0, אני חושד בה שהיא מקסימום או מינימום, אני רוצה לבדוק, אז מה שאני עושה, אני מפתח את הפונקציה לטור טיילור סביבה. איך מפתחים לטור טיילור? זה ערך הפונקציה בנקודה עצמה, פלוס ביטוי ליניארי, אוקיי? יש לי את הנקודה הזאת, אני רוצה לדעת איך הפונקציה נראית בנקודה XY. אוקיי? אז נוסחת טיילור אומרת לי שהפונקציה בנקודה XY כללית נראית כמו הפונקציה בנקודה הזאת, פלוס הנגזרת החלקית לפי X כפול דלתא X, כמה שזזתי בכיוון X, פלוס הנגזרת החלקית לפי Y באותה נקודה דלתא Y. בואו שנייה אחת נעצור כאן. מה אתם יכולים להגיד על שני הביטויים האלה? תזכרו, כן. אבל תזכרו, הנקודה שאני בודק אותה היא נקודה קריטית. כן, אני מוכיח את המשפט והמשפט שלי, יש לי נקודה קריטית. מה זה נקודה קריטית? נקודה קריטית זה שהנגזרות החלקיות הן 0. זאת אומרת, זה 0 וזה 0. כלומר, זה לא קיים. תשימו אותו בסוגריים ותמחקו.
אוקיי? ועוד הביטוי הריבועי. הביטוי הריבועי זה זה. D2F ל-DX בריבוע. פלוס שני D2F ל-DX DY ועוד זה היה פיתוח טיילור שלנו. אוקיי? זהו, אז כתבתי את הפונקציה בנקודה XY ככה. עכשיו אתם צריכים להבין שרימיתי כאן. זה לא פיתוח טור טיילור. אם הייתי נעצר כאן, זה היה אומר שהפונקציה שלי היא בסך הכל פונקציה ריבועית, כן? כי כאן כתוב בסך הכל דלתא X זה X מינוס X0 בריבוע. כאן כתוב X מינוס X0, Y מינוס Y0. זה קירוב, אבל מה הייתי צריך לעשות לו הייתי רוצה לעשות, לכתוב כאן משהו מדויק, שזה ממש שווה. שארית, זאת אומרת, מה זה שארית? זאת אומרת שיש לי בדיוק אותו ביטוי, אבל הנקודה הזאת היא לא x0, y0, אלא נקודה ביניהן, איזשהו c ביניהם. אותו כנל לגבי זה, באותה c ואותו כנל לגבי זה, c. אוקיי? אבל בואו בינתיים, ברשותכם, אני ארמה אתכם קצת, אני אכתוב את זה. אני לא רוצה להסתבך עם ה-C הזה, אחרי זה אני אגיד לכם מה התיקון לזה. אז אני מניח שזה ממש הנוסחה, אוקיי? עכשיו תסתכלו, מה אני מעוניין לדעת? אני מעוניין לדעת אם הפונקציה היא מינימלית כאן, או מקסימלית כאן, או הוקף. כלומר, מה שאני רוצה לדעת, זה אם בנקודות אחרות הפונקציה יותר גדולה, יותר קטנה, או לפעמים זה ולפעמים זה. אוקיי? זאת אומרת, אם בכל xy, f של xy גדול מזה, אז יהיה מינימום. אם לכל xy, f של xy קטן מזה, אז יהיה מקסימום. אם כאן זה יותר גדול וכאן זה יותר קטן, אז זהו כף. אוקיי? אז תסתכלו, מה אני צריך לבדוק? fxy זה הפונקציה בנקודה ועוד תוספת, אז מה אני צריך לבדוק? צריך לבדוק אם התוספת היא חיובית או שלילית. אם התוספת היא תמיד חיובית, אז זה מינימום. אם זה תמיד עולה, אז זה מינימום. אם זה תמיד שלילית, אז זה מקסימום. כלומר, אני צריך לבדוק את הדבר הזה. אוקיי? אז בואו נסמן A יהיה D2F ל-DX בריבוע בנקודה, C יהיה D2F ל-DY בריבוע בנקודה, ושני D2F dx dy באותה נקודה, אני אקרא לזה b. אוקיי, אני רוצה שזה יהיה באותם מונחים שהיו לנו קודם. אתם זוכרים, יש לנו ביטוי הביטוי הזה, בואו נסתכל כאן, הביטוי הזה יהיה לנו כאן חצי כפול a דלתא x בריבוע פלוס b דלתא x דלתא y פלוס c דלתא y בריבוע, ומה שאנחנו רוצים לדעת זה אם הביטוי הזה הוא חיובי או שלילי. אוקיי? אז בואו נכתוב את זה. יש לנו כאן a דלתא x בריבוע פלוס b דלתא x דלתא y פלוס c דלתא y בריבוע, וזה שווה לפונקציה בנקודה xy מינוס הפונקציה בנקודה x0 y0.
אוקיי? זה, הפיתוח טור טיילור אומר לי שהפונקציה בנקודה xy פחות פונקציה בנקודה x0, y0 שווה לביטוי הזה. נכון? תסתכלו כאן. עוד פעם. fxy פחות הפונקציה בנקודה x0, y0 שווה למה שכאן בסוגריים מרובעים. למה שסוגריים מרובעים כתבתי עם a delta x בריבוע פלוס b delta x delta y פלוס c delta y בריבוע. אוקיי? אז עכשיו, אם אני רוצה לדעת אם הנקודה הזאת היא מקסימום או מינימום, אז אני רוצה לדעת אם, אם התוספת שלי לפונקציה היא חיובית או שלילית. אז אם זה חיובי, תמיד, אז יהיה מינימום, אם זה שלילי, תמיד זה מקסימום. עכשיו, בדקנו לפני כמה דקות, בשיעור הקודם, מתי זה חיובי תמיד ומתי זה שלילי תמיד. זוכרים? קראנו לזה כאן x בריבוע ו-xy, אבל לא משנה, זה... כאן אנחנו קוראים לזה delta x בריבוע ו-delta x, delta y. אבל זה אותו דבר. אז... הראינו קודם ש... A delta x בריבוע פלוס B delta x delta y פלוס C delta y בריבוע הוא תמיד חיובי לכל delta x delta y כאשר זוכרים מה הראינו? כאשר הדטרמיננט זוכרים מה הראינו? אנחנו בודקים דטרמיננט מסוים. אתם זוכרים את הדטרמיננט? הדטרמיננט היה שני A, שני C, B, B, הוא חיובי, ו... A ו-C חיוביים. בואו נציב את זה במקרה שלנו. זוכרים מה זה היה A? A היה D2F ל-DX בריבוע. D2F ל-DX בריבוע כפול 2 בנקודה המסוימת הזאת. B היה, אתם זוכרים מי היה B? צבנו B שווה שתי פעמים הנגזרת המעורבת. כאן היה שוב שתי פעמים הנגזרת המעורבת. וכאן היה D2F ל-DY בריבוע. הכל באותה נקודה. שני C, אז זה שני זה. וזה צריך להיות חיובי. אז עוד פעם. זוכרים? זה היה... זו הייתה התוספת לפונקציה כשזזנו מ-x0, y0 ל-xy. ומתי זה חיובי? כשהדטרמיננט הזה חיובי ושני אלה חיובים. עכשיו תסתכלו טוב בדטרמיננט הזה, מה, איך אפשר לכתוב אותו? בכולם יש כאן שניים. אז אני יכול להוציא שניים החוצה, זה נכון? לא במדויק. ארבע החוצה. אבל לא משנה, אני במילא מתעניין רק אם זה חיובי או לא חיובי. כלומר, הדטרמיננט הזה צריך להיות חיובי. אז עוד פעם, התוספת הזאת חיובית, בדיוק כשהדטרמיננט הזה חיובי, ושני אלה חיוביים. אבל אם אתם זוכרים, זה היה המשפט שלנו. המשפט אמר שהתוספת היא חיובית, זה בדיוק כאשר הנקודה x0, y0 היא מינימום. זאת אומרת שאתם זזים ממנה, פונקציה גדלה. אוקיי? זה קורה בדיוק כאשר x0, y0 זה מינימום. אז הוכחנו שהנקודה היא מינימום כשהדטרמיננט חיובי ושני אלה חיוביים. אוקיי? מתי התוספת שלילית תמיד? תוספת שלילית הוכחנו קודם כאשר ה...
הדטרמיננט הזה הוא שלילי ושני אלה שליליים. זאת אומרת שהדטרמיננט הזה הוא שלילי ושני אלה שליליים, אז זה נקודת, אז התוספת היא תמיד שלילית. התוספת שלילית, זאת אומרת אני זז מהנקודה x0 y0 ויש לי פונקציה יותר קטנה, כלומר זה נקודת מקסימום. כן. אמרתי שלילית? עוד פעם. אם הדטרמיננט חיובית, כן. אם הדטרמיננט חיובי ושני אלה שליליים, אז הביטוי הזה הוא תמיד שלילי, כלומר מקסימום. זאת אומרת שהוכחנו את המשפט. אוקיי? אם הדטרמיננט הוא שלילי, אז לפעמים התוספת לפעמים חיובית, לפעמים שלילית. זאת אומרת שאני זז, לפעמים אני עולה ולפעמים אני יורד. זאת אומרת זה לא מקסימום וזה לא מינימום. בואו נעשה דוגמאות. סליחה. לא הסברתי לכם את עניין הרמאות. אוקיי? ובדיוק מחקתי את מה שאני צריך בשביל להסביר את עניין הרמאות, זאת אומרת את טוטלו. אז בואו נכתוב את זה עוד פעם. אז תיקון הרמאות. בואו נכתוב את זה עכשיו באמת. כשאני זז קצת מ-x0, y0, אז הפונקציה, התוספת בפונקציה, ההפרש בין f בנקודה החדשה ל-f בנקודה השנייה, הישנה, שווה לחצי כפול d2f ל-dx בריבוע בנקודה c למעשה, דלתא x בריבוע, פלוס שני d2f ל-dx dy באותה נקודה c, דלתא x דלתא y, פלוס d2f ל-dy בריבוע, אוקיי? זה באמת מה שנכון. עכשיו בואו נניח, למשל, שהדטרמיננט, אני רוצה להוכיח שאם הדטרמיננט הוא חיובי למשל, וזה חיובי בנקודה שלנו המסוימת, d2f ל-dx בריבוע, באותה נקודה x0, y0, ואני משאיר כאן שלוש נקודות, כי אתם כבר יודעים מה כתוב בדטרמיננט. נניח שזה חיובי. עכשיו, אתם בוודאי שכחתם מה כתבתי בתנאים של המשפט, אבל נתרחתי מאוד לכתוב בתנאים של המשפט שהנגזרות השניות הן רציפות. מה זה אומר? שהנגזרות השניות הן רציפות, זה אומר שאם C הוא מאוד קרוב ל-X0, Y0, אז הביטוי הזה מאוד קרוב לזה. אם C מספיק קרוב, אם נמצא בנקודה X0, Y0, אז ל-C בסביבה מספיק קרובה, זה יהיה קרוב לזה כרצוני. זה, הנגזרות המעורבות יהיה קרובות לזה בנקודה C, לנגזרות המעורבות בנקודה C כרצוני. עכשיו נגיד שכתוב כאן שהדטרמיננט הזה שווה נגיד למאית אפילו. אני אקח סביבה, נגיד שאני יודע שבנקודה X0, Y0 הדטרמיננט הזה מאית, חיובי. אני אקח סביבה מספיק קטנה שזה יהיה קרוב לזה, נגיד, עד כדי מיליונית, זה יהיה קרוב לזה עד כדי מיליונית, זה יהיה קרוב לזה שוב עד כדי מיליונית, וזה יהיה קרוב לזה עד כדי מיליונית. אוקיי? אז מה יקרה כשאני אציב אותו דבר כאן, במקום בנקודה x0, y0, את הנקודה c? כל העסק יזוז בטיפ-טיפה, זאת אומרת, הדטרמיננט הזה יזוז בטיפ-טיפה, נגיד במיליונית. הוא היה קודם מאית, הוא יזוז במיליונית אחת. אם הוא זז במיליונית, הוא לא נעשה שלילי. הוא עדיין נשאר חיובי. זאת אומרת, בסביבה מספיק קרובה, הדטרמיננט יהיה עדיין חיובי. זאת אומרת, אותו דבר יהיה נכון גם כשאני אציב כאן C. אם הפונקציות רציפות, אם הנגזרות האלה רציפות, ואני מספיק קרוב לנקודה, הדטרמיננט הזה יהיה עדיין חיובי. אוקיי? ואם הדטרמיננט עדיין חיובי, אז יש לי את אותו
תנאי שאני צריך, שהתוספת שכאן שאני מחשב, באמת תמיד חיובית, נגיד. אוקיי? בתנאי, נגיד, שזה חיובי. זאת אומרת, בנקודות C מאוד קרובות ל-X0, Y0, נשאר התנאי, התנאי הזה של הדטרמיננט החיובי והנגזרות השניות חיוביות, נשאר. אוקיי, אם אני זז מעט, אני לא מזיז הרבה את התנאי. עכשיו תזכרו מה זה מקסימום לוקלי או מינימום לוקלי, מקומי. זה שאני, בסך הכל אני רוצה שבנקודות מאוד קרובות אליי, אני אראה שהפונקציה יותר קטנה או יותר גדולה. זאת אומרת, כל מה שמעניין אותי זה נקודות מאוד קרובות. זאת אומרת שאותו חישוב מקורב שעשיתי, כשכתבתי כאן X0, Y0, נשאר עדיין נכון, ועדיין השיקול שלי שהתוספת היא או תמיד חיובית או תמיד שלילית, היא עדיין נכונה. לכן הרמאות הזאת איננה ממש רמאות. אוקיי, בואו ניקח דוגמה. ניקח עדיין דוגמה פשוטה במיוחד. אני מחפש נקודה קריטית. df ל-dx שווה ל-0, זאת אומרת y שווה ל-0. df ל-dy שווה ל-0, אז x שווה ל-0. אוקיי? זאת אומרת, הנקודה הקריטית היחידה זה 0, 0. אגב, אני ידעתי את זה מראש, זה שייך לאותה משפחה שחקרנו בשיעור הקודם. בשיעור הקודם חקרנו משפחה מצורה AX בריבוע פלוס BXY פלוס CX פלוס CY בריבוע. כן? זה שייך לאותה משפחה, פשוט A שווה ל-0, C שווה ל-0, B שווה ל-1. אבל בואו נעשה את זה עכשיו לפי הקריטריון שלנו. מה זה D2F ל-DX בריבוע? df ל-dx זה y. אז מה זה d2f ל-dx בריבוע? אני צריך לגזור את זה לפי x, זה 0. d2f ל-dy בריבוע זה אותו דבר, גם כן 0. df ל-dy זה x, אז הנגזרת של זה לפי y בריבוע זה 0. מה זה d2f ל-dx dy? אני גוזר את זה לפי y, אז יוצא לי 1. כלומר, הדטרמיננט שאני צריך להסתכל בו, בדטרמיננט הזה אני צריך לציב כאן 0, כאן 0, כאן 1 וכאן 1. אוקיי? כלומר, זה מינוס 1, זה שלילי. ברגע שהדטרמיננט הזה שלילי, אני יודע שזה נקודת עוקף. ואת זה ידענו מזמן, זו הייתה אחת מהדוגמאות שהסתכלנו עליהן. אתם זוכרים, XY, הפונקציה הזאת XY, היא כאן חיובית, כאן חיובית, כאן שלילית וכאן שלילית וכאן אפס. זאת אומרת, מהנקודה הזאת, לכיוון הזה אתם עולים ולכיוון הזה אתם יורדים. זאת אומרת, זה לא מקסימום ולא מינימום. בואו ניקח משהו טיפ-טיפה יותר מסובך. בואו ניקח f של x ו-y. בואו נסתכל על זה ונחפש קודם כל נקודות קריטיות. אז df ל-dx זה 3x בריבוע מינוס 3y. ואני מחפש נקודה קריטית, כלומר נקודה שבה זה שווה ל-0. df ל-dy זה 3y בריבוע מינוס
3x, ואני רוצה שזה יהיה שווה ל-0. אז כמו שאומרים לי כאן, יש נקודה קריטית אחת פשוטה. אם אני מציב x שווה y שווה ל-0, זה מאפס את שניהם. אוקיי, אבל אולי יש עוד, זה לא משוואות ליניאריות. שיש משוואות לא ליניאריות, יכול להיות לזה הרבה פתרונות. אז בואו נסתכל מה כתוב כאן. נעביר אגף ונקבל ש-y שווה ל-x בריבוע, נכון? נעביר כאן אגף, נקבל x שווה ל-y בריבוע. אז בואו נכתוב ככה, y שווה ל-x בריבוע. x זה y בריבוע, אז נציב כאן x שווה ל-y בריבוע. אז נקבל כאן x בריבוע זה y ברביעית. אוקיי? ל-y שווה ל-y ברביעית יש הרבה פתרונות. y שווה ל-y ברביעית זה y כפול 1 מינוס y בשלישית שווה ל-0, זאת אומרת, או y שווה ל-0, אבל אז אני מקבל את הנקודה 0,0 שהיא כבר יש לי, או 1, y בשלישית שווה ל-1, אבל ל-y בשלישית שווה ל-1 במספרים הממשיים יש רק פתרון 1. כלומר, y שווה ל-1, ואם y שווה ל-1, אז x זה y בריבוע, זה אומר שגם x שווה ל-1. זאת אומרת, הנקודות הקריטיות זה 0, 0 ו-1, 1. סליחה? עוד פעם. עד הנה זה בסדר? זה המשוואות של נקודה קריטית. אני צריך לפתור אותן. אז עכשיו, אני מצמצם כאן ב-3 ומקבל y שווה ל-x בריבוע, זה בסדר? אני מצמצם כאן ב-3 ומקבל x שווה ל-y בריבוע, זה בסדר? אוקיי, עכשיו אני פשוט מציב. אם x זה y בריבוע, אז y זה x בריבוע, אני מציב את ה-x הזה, את ה-y בריבוע. אז אני מקבל כאן y ברביעית. ו-y שווה ל-y ברביעית, אז y שווה או 0 או 1. בסדר? אני מקבל את הנקודות האלה. שתי נקודות. כן. אני רוצה לפתור את המשוואות האלה. תראי, אני סתם מסתכל ורואה ש-x שווה ל-y שווה ל-0, פותר אותם. אם מציבים 0,0, מקבל כאן 0. רואים שבשניהם מופיע x ו-y. אז זה 0, כן? אם אני מציב x ו-y שווים ל-0, אני מקבל 0. או אני רוצה, יכול לעשות את זה בצורה שיטתית. אני אעשה כאן. אני מקבל y שווה ל-y ברביעית. אחד הפתרונות של y שווה ל-y ברביעית זה y שווה ל-0. ואז אני מציב את זה באחד המשוואות ומקבל x שווה ל-0. אוקיי, אז יש לי את שתי הנקודות האלה ואני רוצה לדעת אם הם מקסימום, מינימום או כף. אז צריך לעשות נגזרות שניות. בואו נעשה נגזרות שניות. d2f ל-dx בריבוע, df ל-dx היה 3x בריבוע מינוס 3y, אז הנגזרת השנייה זה 6x, וזהו. d2f ל-dy בריבוע, אם אתם זוכרים, הפונקציה הייתה סימטרית ב-x וב-y, אז אם זה 6x, אז אין לזה הרבה ברירה, זה יהיה 6y. וd2f ל-dx dy, זה אני צריך לקחת את זה ולגזור לפי y, כלומר מינוס 3. אוקיי, אז בואו נסתכל בנקודה הראשונה שהייתה חשודה לנו כנקודה קריטית, 0, 0. הדטרמיננט נראה ככה. 6x, אני מציב את הנקודה 0, 0. 6x יוצא לי 0. 6y יוצא לי 0. גמרנו, ברגע שזה 0, 0, אין לי הרבה מה להסס, מה זה יהיה? זה יהיה עוקף, בטוח.
רואים? מה יהיה הדטרמיננט? זה כפול זה, זה 0, מינוס ריבוע. כי כאן יהיה לי מינוס 3, וכאן מינוס 3, אבל לא משנה מה יש לי כאן, זה כפול זה, זה מספר חיובי. אז יש לי מינוס 9, זה שלילי, זה עוקף. אין מה לבדוק יותר. אוקיי, בואו נסתכל על 1-1. בנקודה 1-1 יש לי 6, אני מציב x שווה 1, אז גם כאן יהיה 6. כאן יש לי מינוס 3, מינוס 3. אוקיי, מה אני יכול להגיד על הטרמיננט הזה בלי אפילו לחשב? זה חיובי. ותסתכלו, העברים האלה הם חיוביים, הנגזרות השניות הן חיוביות. מה זה אומר? זה כמו במשתנה אחד. כשהנגזרת השנייה היא חיובית, זאת אומרת שהפונקציה עולה לכם, כמו פרבולה, זאת אומרת שזה מינימום. זו נקודת מינימום. טוב, יש לנו עוד 5 דקות, אז זה בדיוק זמן מתאים לספר סיפור. היויה במאה ה-19 חוקר ארצות, או מאה ה-18 נגיד חוקר ארצות, שנשלח על ידי ממשלת אנגליה לאפריקה למפות איזושהי, נגיד, אזור מיועד לשמורת טבע. אחד מאלה, ליבינגסטון זה מאה ה-19 נדמה לי. והתחום המיועד היה, נגיד, הוא בא ומצא שהתחום המיועד הוא זה. כל ה-X'ים ש-XY אוקיי? עכשיו, מה שהוא היה צריך למצוא שם זה את הנקודה הגבוהה ביותר בשמורה הזאת, בשמורת הטבע. הוא בא, מיפה את המקום ומצא שגובה הנקודה XY, גובה ההר בנקודה כלשהי XY שווה ל-X ועוד Y. השמורה היא, כפי שאתם רואים, מעגל. זה שזה אחד, אל תתרשמו כאן, זה יכול להיות שזה יחידות של אלפי קילומטרים, כן? אז נגיד זה 1,000 קילומטר. וגובה ההר בנקודה XY זה X ועוד Y. הוא היה צריך למצוא את הנקודה המקסימלית על ההר הזה. אוקיי? עכשיו הוא לקח את הפונקציה ואמר, בנקודה מקסימלית, הנגזרות החלקיות הן 0, או נקודה קריטית. df ל-dx זה 1. df ל-dy זה גם כן 1, קבוע. אני רוצה שזה יהיה 0, זה קצת לא יכול להיות, גם זה לא יכול להיות 0. מסקנה, אין כאן נקודות קריטיות. הבחור חזר לאנגליה ואמר להם שאין בשמורה הזאת נקודה שבה הגובה מקסימלי. אוקיי? הוא כמובן פוטר מיד ממשרתו. למה? מה... בלי שהם ידעו שום דבר על השמורה המסוימת הזאת, הוא פוטר ממשרתו, והסיבה היא זו. האנשים באנגליה ידעו את המשפט שלמדנו לפני כמה זמן. אתם זוכרים את המשפט שלמדנו לפני הרבה זמן, למעשה? אם יש לכם פונקציה רציפה, והרים הם בדרך כלל פונקציות רציפות, בתחום סגור, והשמורה כוללת את הגדר שלה, פונקציה רציפה בתחום סגור מקבלת מקסימום ומינימום. זאת אומרת, יש נקודה גבוהה ביותר ויש נקודה נמוכה ביותר, לא צריך להיות מתמטיקאי בשביל זה לדעת שבשמורת טבע יש נקודה גבוהה ביותר. איפה הוא טעה בשיקול שלו? מה הייתה הטעות? הוא לא מחפש מינימום מקומי, הוא מחפש מינימום בכל התחום, והוא צריך לזכור שזה כולל את הקצוות. זאת אומרת, מה שהוא יודע
זה שאין נקודה קריטית, זה אומר באמת שבתוך השמורה אין הר הכי גבוה. בתנאי שבאמת הגובה הוא זה. אבל אולי בקצה כאן, כן. האם מישהו יכול להגיד לי, כן, כי בנקודה הזאת, תסתכלו. בנקודה הזאת, אם ממשיכים את זה לכל התחום, באמת, אין, זה לא הנקודה הכי גבוהה בעולם. אבל אם מסתכלת רק בתוך השמועה, אז יש נקודה הכי גבוהה, זו הנקודה הכי גבוהה בעולם. מישהו יכול להגיד לי מי הנקודה הכי גבוהה? תסתכלו איך הפונקציה נראית, היא נראית עולה ככה, אוקיי? אז הנקודה הזאת זה לא 1-1, זה שורש 2, שורש 2, זה כן. אז המסקנה היא בתחום סגור, הפונקציה, המקסימום יכול להיות גם על השפה. ועל זה נדבר בפעם הבאה.